חורף קצר יצאו נחשי הצפע ארץ ישראלי משנתם כחודש לפני הזמן. בבתי החולים נערכים לגל הקשות ומבקשים מציבור המטיילים בחג לנהוג במשנה זהירות בשטח. פרטים בכתבתו של שי גרלר. כבר פעם אחת לפני כמה חודשים מצאו פה איזה נחש קטן. ענת בן סלע מקיבוץ מיצר שברמת הגולן בסך הכל רצתה לנצל את הזמן הפנוי של סוף השבוע כדי לעבוד קצת בגינה. באמצע הרוגע הזה חיכתה לה שם הפתעה ממש לא נעימה שנגמרה בבית החולים. ניקיתי ככה במרץ ובאיזשהו שלב באיזושהי פינה כזאת עם סביעה קצת גבוהה של טלטנים הכנסתי את האצבע והרגשתי את הדקירה. אז ניבלתי והרמתי את היד וראיתי כזה גם נחש קופץ חלק ממנו והבנתי שנעקצתי, הרגשתי את הדקירה. לא רק האביב התעורר השנה מוקדם, גם שנת החורף של נחשי הצפע הארץ ישראלים נגמרה כבר במרץ, והסכנה כבר כאן. זה תלוי בעיקר בטמפרטורה. לפעמים מתחיל להיות חם קצת יותר מוקדם, אז הם מתחילים לצאת, זה הכל תלוי בטמפרטורות. לקראת החג והמטיילים הרבים, בבתי החולים בצפון כבר נערכים למפגש בין עם ישראל לנחשים. אנחנו נערכים בגלל שיש נחשים מתעוררים מוקדם. אפילו לפני שבועיים היו לנו שני מקרים של חשת נחשים. אז אנחנו כבר נערכים, מלמדים את הרופאים הצעירים, את הצוות הסיעודי, גם האוכלוסייה בקהילה, איך להתמודד עם בעיה כזאת מחשת נחשים. לא תאמינו, אבל כמו בכל תחום בחיים, גם כאן יש תשובות בסמארטפון. אפליקציה חדשה יכולה לסייע לכם לדעת האם הנחש שפגשתם היה ארסי או לא. לפי הצבע, נגיד מי שאומר שהצבע היה חום כהה, אנחנו שואלים אותו מה היה הצורה של הנחש, אם נגיד יש לו זגזגים לאורך, אז אנחנו יכולים להסתכל, לזהה את הנחש. צריך תמיד להיזהר כשמטיילים בשטח, לא להכניס ידיים למקומות שלא רואים, כי הנחשים הצפאים בטח מתחבאים בתוך כל מיני מקומות כאלה אפלים, הם יוצאים בעיקר בערב ובלילה. שמישהו מוחש לדי נחש, להרגיע אותו בלי הרבה תנודות, להזמין אמבולנס ורכב שיעביר אותו ישר לבית חולים שיקבל את הטיפול המתאים. התחזיות המוקדמות מבשרות על מזג אוויר אביבי ומצוין לטיולים בכל המועד פסח. עתה כל מה שנותר הוא לצאת לטייל, רק להיות קצת יותר ערניים ולזכור שאתם לא לבד בשטח.